ג'וניור. טיול מחנאות נהדר, הראש התאים? לגמרי. תרנגוליטה מתרגשת כבר כמה ימים. נכון, תרנגוליטוש? תרנגוליטה? אוי, לא! תרנגולת מחנאית מצחיקה. דודה, הנקניקיות במדורה פשוט יאמי! יאמי! היי, נפלה לי שן חלב. אני אקבל הלילה מטבע מיוחד מפיית השיניים. או, כיף לך. גם אני רוצה שהשן שלי תיפול. רק רגע אחד. איך פיית השיניים אמורה למצוא אותי אם אני במחנה ביער? אל תדאג, ג'וליוס. לפיית השיניים יש כוחות קסם. תכניס את השן מתחת לכרית שלך. טוב. חלומות פז לכולם. לילה טוב, חברים. לילה טוב, חלומות פז. כבשה אחת קפצה, עוד כבשה קפצה, עוד כבשה. אני מקווה שתמצאי אותי, פיית השיניים. וואו! לכל התוכנות! טכנולוגית הפיות החדשה הזאת ממש מבלבלת אותי. שלום לך, אדון יקר. קוראים לי בימי. אתה יודע, פיון השיניים. בכל אופן, אתה יודע איפה אני יכול למצוא ילד קטן שקוראים לו ג'וליוס במקרה? לא משנה, אני אמצא אותו עם הפייה הפד. אני מקווה. פייה, תראי לי מפה לילד ג'וליוס. אל תזוזי, פייה הפד. אל תזוזי. לאט, לא צריך להיבהל. זה היה קרוב מדי, אבל איפה ג'וליוס? מחשבת מסלול לג'וליוס. תודה רבה, פיה. סוף סוף המפה שלי עובדת. פנה שמאלה בעץ האורן הבא. המשך ישר במשך 10 מטרים ואז פנה שמאלה בפטריה הגדולה. את צוחקת, פייה פד. העפת אותי ישר לתוך רשת הכביש וכופפתי את הכנף. רגע, איפה הפייה פד? פייה, תתקשרי ליחידת החילוץ. מתקשרת ליחידת החילוץ. לא, יחידת החילוץ. הלו? הלו? שלום לך, קוראים לי בימי, פיון השיניים. היי בימי. מישהו מצפה לך הערב. כן, בקשר לזה, תראה, אני בטעות עפתי לתוך רשת הכביש ענקית, ועכשיו אני... תקוע! אל תדאג, בימי, אין פיית שיניים מסובכת מדי, אין גור קטן מדי. יחידת החילוץ לרכב החילוץ! ריידר זקוק לנו! אוי לא! זהירות! לא ידעתי ששק שינה יכול להיות גם מגלשה. יחידת החילוץ מוכנה לפעולה, ריידר אדוני. סליחה על ההשכמה המוקדמת, גורים. מימי פיון השיניים נתקע בתוך רשת גדולה של הכביש איפשהו ביער. אוי לא! איך ג'וליוס יקבל מטבע מיוחד עבור השן שלו? יש לי תוכנית, מרשל. למצוא את פיון השיניים ולשחרר אותו. אז למשימה הזאת אני צריך את סקאי. אני צריך שתטוסי ותשתמשי במשקפת הלילה שלך כדי לאתר את בימי מהאוויר. הגורה הזאת מוכרחה לעוף! ואת שייס. אני צריך שתחפש על האדמה ותקרא לבימי בעזרת המגפון שלך. אבל אנחנו נצטרך לוודא שאתה רחוק מספיק מג'וליוס כדי שלא תעיר אותו. שייס מוכן לפעולה שקטה. מעולה. ברגע שנמצא את פיון השיניים, ניקח אותו לג'וליוס כדי שיקח את השן שלו ויחליף אותה באחד המטבעות המיוחדים. וואו, אני לא מאמינה שבאמת נפגוש את פיון השיניים. מעולה. יחידת החילוץ, קדימה לזוז.
היום.